אוקיי. אז מה אני יכול להגיד? מה אני יכול להגיד כלפיו? אני יכול להגיד כלפיו שהופיע משום מקום. אני יכול להגיד עליו שהוא תם מדי קיים. אם הייתי אתה? כן. לא אם הייתי אתה, כשהייתי אתה? כן. הייתי שואל את עצמי, למה אני רוצה את זה? נגיד לדוגמה, נגיד שהייתי רוצה לעבוד. היה לי רצון, לא בא לך לעבוד. דוגמה, לא, נגיד רצון להתחיל עם הבחורה, ויש לך רצון, לא בא לי להתחיל איתה. יש לך, אתה רוצה להתחיל איתה, אתה גם לא רוצה להתחיל איתה, נכון? זה תמיד גם וגם, אתה גם מאוד רוצה להתחיל איתה, ואתה גם לא רוצה להתחיל איתה. כשהייתי איתה, פשוט לקחתי איתה, למה אני לא רוצה להתחיל, את הרצון שהציק לי. נגיד, אמרתי, מה שדופק אותי בחיים, זה שאני לא רוצה להתחיל איתה. נגיד. למה אני לא רוצה להתחיל את הכי, ולמה זה כי, ולמה זה כי, ולמה זה... עד שהגעתי לנקודת ההתחלה, וזהו. קודם כל להבין אותו בכלל. לפני איך אני משנה אותו, קודם כל בואי להבין אותו. לא, אני יכול להבין אותו, את הסיבה. עד הסוף. אתה לא רוצה להתחיל עם הבחורה כי... אני יכול לתת, נגיד, 10 סיבות לנו. תדומה. ואז מה הסיבה של הסיבות? הסיבה של הסיבות? זהו, הסיבה של הסיבות הן פשוט קיימות. אוקיי, אתה בטוח? אוקיי, אז אם הן פשוט קיימות, וזה הסיבות, והסיבות מחייבות את התוצאה, אז עבוד לך. אם היית מבין את זה ב-100%, היית מפסיק להילחם בזה. אם אתה נלחם בזה, זאת אומרת שאתה לא באמת חושב שהן פשוט ככה. כי אם זה פשוט ככה, אז אין פתרון, מה אתה רוצה? מה אתה חושב? שזה לא פשוט ככה. אז מה זה? אוקיי. אם זה פשוט ככה, למה זה פשוט ככה ולא אחרת? עכשיו תגיד, כי זה פשוט ככה. אוקיי, בלב שלך, בלב שלך, בלב שלך, אתה יודע, שכשאתה אומר לעצמך זה פשוט ככה, זה לא מספק את הלב שלך, כי הלב שלך ממשיך לשאול, אבל למה זה פשוט ככה? אמת או לא אמת? השאלה בלב ממשיכה להיות כאבת, אתה יכול להגיד עד מחר כי ככה אם רוצה, כי זה פשוט ככה, בלי סיבה, אבל בלב יש את השאלה, אבל למה זה ככה? אוקיי, טוב, בוא נגיד שיש לי 50% סיבה ו-50% דבר. אוקיי. אני רוצה למחוק אחד מהם. עכשיו היום 100% לפה, 100% לשם. אוקיי. איך עושים את זה? בדיוק כמו מה שאני אתן לך קודם. כן. למה, אני, למה יש לי אהבה? לחזק את זה. למה יש לי סיבה? להחליש את זה. לקחת את השורשים שבגללם אתה אוהב, לחזק אותם. לקחת את השורשים שבגללם אתה לא אוהב ולחתוך אותם. מה מופיע בסוף שאני... מה מופיע בסוף? מה זאת אומרת מה מופיע בסוף? מה שאתה... בסוף כשתגיד... בסוף שתחליט מה אתה רוצה. אלא אם יגיד טוב, החלטת כך. אה? כאילו הסיבה שאתה לא מקבל את מה שאתה רוצה זה כי אתה לא מחליט, כי כל הזמן אתה מתהפך. אתה פה זמנית אתה אפילו רוצה שאני רצון מנוגדים. הבנת? אוקיי. מה דעתך איך הפגישה הכי... אוקיי. מבחינת, אם אני מתייחס לזה, מבחינת... מבחינת ה... מבחינה שנייה? מה? לא. לתת סיבות זה לא... אני חושב מה התהליך יוביל אותי בסוף. בסוף זה יוביל אותך להבין למה הדברים הם ככה ולא אחרת. אבל שתבין את זה ברמה כזאת, שבלב שלך לא תוכל יותר לשאול למה זה ככה ולא אחרת. עד כדי כך שבלב שלך לא תוכל יותר לשאול אבל למה. כן. לא תהיה יותר את השאלה הזאת. אוקיי, אז מה דעתך הדרך, כאילו חוץ מהלמה הזה? זה לא... אני רואה את זה שאני... אני חושב מקום... לפי דעתי זה לא יביא.
ברור, בחור, ברור, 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 בחור מתמיד כמוך, שיש לו רצון והולך אחריו עד הסוף, ברור שזה לא... אני אומר במקום השאלה למה, תנסה להבין מה הסיבה שזה ככה. כן, אבל אני יכול להגיד שזה אחרי. אוקיי, אוקיי, סבבה, אוקיי, הבנתי. מסקנה, במקום לשאול למה אני רוצה ככה ולא אחרת, תשאל כאילו למה אני רוצה ככה כי ככה, למה ככה כי ככה, במקום זה תשאל שאלה חדשה. תגיד, אני קודם כל רוצה לדעת האם מה שאני רוצה זה הקריאו סיבתי. את הפוקוס תעביר, את הפוקוס, במקום לשאול למה אני רוצה כי, למה, כי, למה, כי, תעביר את זה להאם הרצון שלי הוא הקריאו הסיבתי, האם זה שאני רוצה משהו זה בכלל בגלל סיבה או שזה פשוט הקריא? האם זה רק הקריא, האם זה גם הקריא, האם זה רק סיבתי, האם גם סיבתי? אני, לפי דעתי, הרמה יותר, כאילו, מה שאתה הסברת, שכל יותר בכיוון של הקרי. בן, אתה שומעת את זה? לא, אתה אמרת שאין הבדל בין הקרי לסיבתי. אה, יפה, זה משהו אחר. כן, אבל... אבל לך מסתדר בראש יותר, בוא נטוב, בוא נגיד שזה הקרי ושאין הבדל בין הקרי... בוא נגיד שאין הבדל מסיבתי לקרי כי שניהם הקרי. לא, אין הבדל בין הקרי לסיבתי כי שניהם סיבתי. לא, אבל נגיד לפי, סתם אני אגיד לך שקראתי בקבלה, שיש יש מיש ויש מיין. והיש מיש נגיד הוא ברמה פחות, פחותה יותר, והיש מיין הוא ברמה יותר יותר. לפי מה שאני מבין, היש מיין זה... אבל מי, קודם כל מי אמר שזה נכון? ומה זה יש מיש? מה אתה מבין יש לי אין בכלל? אוקיי, יש מיש זה סיבתי, יש מיין זה קראי. לפי מה שאני מבין. ומי אמר שזה נכון? מה? כי יש מיין, זה פשוט אין לזה סיבה, אז זה יש מיין. אין לזה סיבה או אתה לא מבין את הסיבה? אם יש לזה סיבה, אז זה יש מיש. אוקיי. אם אין לזה סיבה, זה יש מיין. אתה אומר, יש סיבה מתוך אין סיבה. אז איך נהיה יש מיין, אז איך, אוקיי. אז פשוט לא הופיע. נו, בוא נניח שזה הקרי, אז... אני אמור לחשוב שהקרי הוא... מה האמת? אל תסבך את זה, מה האמת? האמת היא שיש דברים שאתה לא מבין את הסיבה, אז אתה אומר זה הקרי, יש דברים שאתה מבין את הסיבה, אתה אומר זה סיבתי. כן, אבל השאלה היא... יכול להיות שהכל הקרי, יכול להיות בכלל שהכל הקרי, רק יש דברים שאתה חושב שיש סיבה, אתה אומר זה סיבתי. השאלה היא אם יש מיין זה חשיבה יותר גבוהה מה... אם היה לך שכל, היית מבין שיש מיין זה בכלל יותר סיבתי מיש מיש. כי יש מיש, יפה, כי יש מיש זה אומר שהדבר הוא לא מחויב לצד עצמו, הוא מחויב לצד דבר אחר. כי יש מיש זה אומר שהדבר הוא מחויב לצד עצמו. אוקיי. חשבת על זה? כן, חשבתי על זה. אז פחות או יותר זה נכון מה שהם אומרים בקבלה, שהיש מיש. החליט את זה, מי החליט את זה? איך אני מגיע במצב... אני אומר לך שזה לא נכון. אבל עכשיו הסברת לי שזה כן נכון. אני יכול להביא להסביר לך הפוך. אתה רוצה הפוך? יש מיש, זה יותר סיבתי. כי יש לפחות סיבה. כן. יש מיין, זה כאילו, אומנם זה מחויב מצד עצמו, אבל זה כלום. זה גם בתוך ש... כמו שזה מחויב מצד עצמו, זה גם יכול להיות לא מחויב לשום דבר. אבל זה בתוך שנייה גם יכול להיעלם, כי גם אין סיבה למה הוא הופיע. כן. זה הפוך, יש מיין, זה יותר חלש. מה אני אמור לאחד אותם? מה אני אמור לעשות? אתה אמור לנסות להבין את המנגנון. להבין למה, מה, מה? אני צריך, לפי המנגנון שלי, אני יכול לבחור בין השניים. אבל לפי המנגנון שלי... אני אומר לך שאתה גם יכול לבדוק את זה ולהגיע להכרעה. אתה אומר, אני חייב להבין האם הכל סיבתי, האם הכל אקראי, אני חייב להבין את זה פעם אחת ולתמיד. איך מגיעים להכרעה? שואלים? שאלת? לפני אחרי, כמה זמן ישבת עם עצמך ולקחת נייר? ורגע, כמה זמן ישבת עם עצמך? לא, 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 לקחת נייר, לא, הכל תבדוק, לקחת נייר וקראת אותו. אמרת, האם הנייר נקרא בגלל שאני קורא אותו או באופן אקראי? אוקיי, אני יכול לבחור מהשניים, אבל לא יכול לאחד אותם. אני יכול לבחור אחד מהשניים, אבל לא יכול לאחד אותם. לא יכול לחשוב גם אקראי. ומי מחליט מה תבחר? זה באופן אקראי או סיבתי? לא משנה. אוקיי, אז תבחר מה שאתה רוצה, מה נוח לך יותר? איך מגדילים את הדבר הזה? אתה אומר, איך מגיעים למצב שלא מבדילים בין הקריא לסיבתי? כן. תשובה, דיברנו על זה כמה פעמים, אבל זה עמוק. צריך לנסות להבין מה זה סיבתיות ומה זה אקראיות. אני מבין מה זה סיבתיות.
מה זה סיבתיות? סיבתיות זה שיש סיבה ויש לכם... מה זה סיבה? סיבה זה שבשכל אני מבין שדבר מאוד גדול. ש? בשכל אני מבין שדבר מאוד גדול. שדבר... דבר... ומה גורם לך לחשוב שדבר גורם דבר? הניסיון העבר והזיכרון. כן? מה גורם לך לחשוב שזה גורר את זה? אולי זה פשוט קורה הרבה פעמים באופן אקראי? למה אתה חושב שזה גורר את זה? אולי זה פשוט אקראי? אני יכול להגיד שזה אקראי. מה אני שאלתי? למה אתה חושב שזה סיבתי? אז מה אתה עונה לי? נכון, אני יכול להגיד שזה אקראי? כן. מה אתה חושב שזה סיבתי או אקראי? אני יכול להגיד את שני. אבל מה האמת? בסוף, זה אקראי או סיבתי? יש סיבה ראשונה או אין סיבה ראשונה? מה האמת? תקשיב, האמת היא שזה לא... אנחנו לא נסגור את זה פה בשיחה הזאת, אבל בעיקרון, אתה צריך להתחיל לחקור, אתה צריך לחקור משהו אחר, אתה צריך לחקור משהו אחר, אתה צריך לחקור כל האירועים שקורים, קורים בתוך זמן ומקום. מה זה הזמן והמקום האלה? מי מפעיל אותם? מה זה זמן ומקום בכלל? הרי כל מה שקורה זה בתוך זמן ומקום. וכל הסיבתיות או האקראיות היא בתוך זמן ומקום. עכשיו, מה זה זמן ומקום? מה זה אירוע? לפני שאתה אומר, תראה, דוגמה, תגיד עכשיו נופל נייר. אתה אומר, האם בגלל מה זה נפל? אבל בוא תנסה להבין מה זה הנפילה עצמה, מה קרה בעצם. מה זה אומר? שצורה השתנתה. מה זה צורה? משהו מהווה אותה. מה מהווה את הצורה שהשתנתה? כלום. לא, מה מהווה את הצורה שהשתנתה? מהי הצורה? בוא נגיד שלא תשתנה. לא, את הצורה. תראה, יש צורה. אתה אומר עכשיו, האם השינוי שבין הצורות, האם השינוי הזה הוא מחויב לצד השינוי הקודם, זה נקרא סיבתי. עכשיו, אתה אומר לעצמך, אוקיי, בוא נבין מה זה צורה בכלל, לפני מה גרם לצורה להשתנות. בוא נבין מהי צורה. צורה פיזית? לא, ברמה מופשטת, שאתה אומר, יש צורה, קיימת מציאות. מה זה אומר? מה זה? מה זה המציאות הזאת? אתה בסוף תחקור, תגלה שזה אטומים, כלום. מקום זמן, כלום. אז אתה אומר, רגע, לפני שאתה בכלל מנסה להבין מה גרם לדברים משתנות, בכלל תנסה להבין איך הדברים קיימים. איך הם לא יכולים להיות קיימים כי המהות שלהם היא כלום. כן. אז את זה אתה צריך לחקור. עכשיו אתה אומר, יש דברים שהם אקראיים, זה פשוט קרה, ויש דברים שהם סיבתיים. זה קרה בגלל מה שקדם לו, בסדר? זה לא מה שאני אומר. אמרתי שזה לא זה. לא, בוא ננסה להבין מה זה אקראי ומה זה סיבתי. אירועים. אקראי פירושו כל דבר קורה בפני עצמו, סיבתי זה קורה בגלל הקודם, בסדר? עכשיו, השאלה היא, הסימן שאלה נמצא פה. האם האירוע הזה הוא תוצאה של האירוע הקודם או שהוא בפני עצמו, נכון? השאלה היא למה אני מבין. רגע, נכון? רגע, חכה, קודם כל באופן אובייקטיבי, בואו ננסה להבין האם האירוע הזה הוא תוצאה של האירוע הקודם, האם הוא תוצאה של הקודם או שהוא תוצאה של עצמו, נכון? כן. יפה. עכשיו, אז אני אומר, לפני שאתה שואל מה קדם לאירוע הזה, מה קדם לו, האם קדם לו כלום, כאילו מתוך הכלום נהיה, או שקדם לו מתוך היש נהיה, בסדר? אתה צריך להיכנס לתוכו בכלל, להסתכל פנימה לתוכו. לתוך מה? לתוך האירוע עצמו, לנסות להבין מה זה אירוע. אירוע זה צורה. שינוי. אירוע זה צורה של זמן ומקום.
אירוע פירושו, לא. שלא יש איזה זמן במקום. כן, לא. עוד פעם, יש אירועים שמשתנים, יש אירועים שלא משתנים. נגיד, זה שכדור הארץ עגול, זה לא משתנה, באופן יחסי. לא משנה, אבל כל צורה זה שינוי, כאילו. אוקיי, השאלה היא בעצם מה מהווה את הצורה, מה זה צורה בכלל? צורה? מה זה אירוע? מה זה אירוע? אירוע זה שינוי של צורות בתוך זמן ומקום. אירוע זה שינוי של צורות בתוך זמן ומקום. אתה צריך לנסות להבין מה זה הצורות האלה. איך הזמן והמקום יוצרים צורות? לפני למה זה משתנה הצורה? קודם כל אתה תבין מה זה צורה. אני יכול להגיד שצורה... אתה הבנת מה אני אמרתי? כן. לפני שאתה רץ לבדוק מה משנה את הצורה, תבדוק מה מהווה את הצורה. אוקיי. מה גורם לצורה בכלל להיראות ככה לפני? כאילו מה היה לפני? לא, מה זה צורה בכלל? מה היה עשויה? מה זה? ואז מה יקרה? ואז אם אתה תבדוק מה זה צורה בפני עצמה, אתה תגיע לזה שצורה זה בעצם חיבור של זמן ומקום, וזמן ומקום זה חיבור של כלום, וכלום זה חיבור של יש בהן, ואז נגמר השאלה. כלום זה חיבור של יש בהן?